אבל צריכים לדעת, רבותיי, יש מסלול חיים. בתורה כתוב, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך, כי יפול הנופל ממנו. אתה פונה בית חדש? רבותיי, זה איסור דאורייתא, תדעו לכם, מי שבנה בית חדש ויש לו קומה שנייה, והוא לא סוגר את הדרך להגיע לשם, ואפשר לעלות לשם ואין שם מעקה, או שאין מעקה בבית, במקומות שצריך להיות מעקה, מהגג ומטה, עובר כל רגע על איסור דאורייתא שלא תשים דמים בתך. כל שנייה זה איסור דאורייתא. כי יפול הנופל ממנו. מישהו יבוא, בום, יפול למטה ימות. מי משלם על זה? אתה. מה עשיתי? למה לא שמת מעקה? שואלים חזל, מה זה כי יפול הנופל ממנו? מה זה יפול הנופל? כי יפול ממנו. מה זה יפול הנופל? אומרים חזל, כי יפול הנופל. הוא כבר צריך ליפול. הוא הנופל, הוא כבר חייב ליפול. אם הוא לא ייפול אצלך, ייפול במקום אחר. אבל למה שהוא ייפול אצלך? מגלגלים חובה על ידי חייו. הוא צריך למות במילא. אבל למה הוא מת אצלך? אותך ישאלו מהשמיים. למה אתה היית גורם והמסובב למשהו רע? אל תהיה אף פעם שליח לדבר רע. תהיה תמיד שליח לדבר טוב. החיים יקרים, אנחנו צריכים לדעת שהכל מסתובב על ידי ציר אחד, ויש רק אחד שמסובב את הציר. הציר של העולם מסתובב בידו של מי שאמר והיה העולם. כלום לא קורה סתם. אין מסלול שהוא מסלול פריילוף, סתם מסתובב, כלום. כלום, כלום, אין שום פיפס בעולם הזה, סתם. עד כדי כך שמסופר במדרש. מי זה היה? כמדומני רבי למלך מליזנסק, אמר דע לך, אפילו עלה שנופל מהעץ, הוכרז עליו מן השמיים שיפול. אפילו עלה שנופל מן העץ, אין משהו סתם שקרה.